דמיינו שהמוח יכול לאתכל את עצמו, לעדכן את התאים המתנוונים והפגועים שלו עם יחידות חדשות ומשופרות. זה אולי נשמע כמו מדע בדיוני, אבל זו מציאות אפשרית שמדענים חוקרים כיום. האם יום אחד המוח שלנו יהיה מסוגל לתקן את עצמו? ידוע שתאי גזע עובריים במוח הצעיר המתפתח שלנו מייצרים נוירונים חדשים. היחידות המיקרוסקופיות שיוצרות את רקמת המוח שלנו. הנוירונים החדשים האלה נודדים לאזורים שונים של המוח המתפתח, וגורמים לו לארגן בעצמו את המבנים השונים. אבל עד לתקופה האחרונה, מדענים חשבו שייצור התאים עוצר בפתאומיות זמן קצר לאחר הצמיחה הראשונית. מה שהוביל אותם לקבוע שמחלות נוירולוגיות כמו אלצהיימר ופרקינסון, ואירועים שגורמים לנזק בריאותי כמו שבץ, הם בלתי הפיכים. אבל סדרה של גילויים עדכניים הראו שהמוח הבוגר למעשה כן ממשיך לייצר תאים, בשלושה אזורים יהודיים לפחות. תהליך זה, שידוע בתור נוירוגנזה, תהליך של יצירת תאי עצב, כולל תאי מוח יהודיים, שנקראים תאי גזע עצביים ותאים קדמוניים, שמייצרים נוירונים חדשים ומחליפים את הישנים. שלושת האזורים שבהם נוירוגנזה התגלה, הם הדנטה ג'יירוס, המקושר ללמידה וזיכרון. האזור התת-חדרי שאולי מספק נוירונים לפקעת הערכה לצורך התקשורת בין האף למוח, והאסטריאטום, שעוזר לשלוט על תנועות, למדענים אין עדיין הבנה ברורה של התפקיד המדויק שנוירוגנזה משחק באזורים האלו, או למה יש להם את היכולת הזו שחסרה בשאר אזורי המוח. אבל הנוכחות של המנגנון ליצירת נוירונים חדשים במוח הבוגר פותחת לנו אפשרות מדהימה. האם נוכל לרתום את המנגנון הזה כדי לגרום למוח לרפא את הצלקות שלו בדומה לאופן שבו האור מתחדש כדי לרפא פצעים, או האופן שבו עצם שבורה מתחה? הנה המצב כיום. חלבונים מסוימים ומולקולות קטנות אחרות שמחקות את החלבונים האלה, יכולים להיות מוזרקים למוח כדי לגרום לתאי גזע עצביים ותאים קדמוניים ליצור יותר נוירונים בשלושת האזורים האלו. לשיטה זו עדיין נדרשים שיפורים כדי שהתאים יתרבו יותר ביעילות וכדי שיותר תאים ישרדו. אבל חוקרים הראו שתאים קדמוניים מהאזורים האלו יכולים למעשה לנדוד למקומות שבהם התרחשה פגיעה ולגרום לייצור של נוירונים חדשים שם. וגישה מבטיחה נוספת היא לשתול תאי גזע עצביים אנושיים בריאים שגידלו אותם במעבדה ברקמה פגועה כמו שאנחנו יכולים לעשות עם האור, מדענים עורכים כעת ניסויים כדי לקבוע אם תאי תורם מושתלים יכולים להתחלק, להתבדל ולגרום לייצור מוצלח של נוירונים חדשים במוח הפגוע. הם גם גילו שאולי אנחנו נהיה מסוגלים ללמד סוגים אחרים של תאי מוח, כמו אסטרוציטים או אוליגודנדרוציטים, להתנהג כמו תאי גזע עצביים ולהתחיל לייצר נוירונים בעצמם. אז, בעוד כמה עשורים, האם המוח שלנו יהיה מסוגל לתקן את עצמו? אנחנו לא יכולים להגיד זאת בוודאות, אבל זה הפך לאחת המטרות העיקריות של רפואה רגנרטיבית. למוח האנושי יש 100 מיליארד נוירונים, ואנחנו עדיין מנסים להבין את החיווט מאחורי לוח האם הביולוגי העצום הזה. אבל כל יום, מחקרים על נוירוגנזה מביאים אותנו קרוב יותר לכפתור האטחול הזה. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולימדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.